שלום לכם, יממה מתוחה לפנינו לקראת יום שישי האחרון של רמדאן מחר. הערכות בישראל הן שאיראן רוצה לנקום, אבל לא מעוניינת להיכנס למלחמה אזורית. מוקדם יותר היום אמירה של ראש אמ"ן בשיחה סגורה פורסמה והובילה לבהלה בציבור, לפיה לא בטוח שהרע ביותר מאחורינו. אחר כך יצא דובר צה"ל להעביר שאין מה להיכנס ללחץ או לקנות גנרטורים. ישראל נערכת ליתר ביטחון לכל תרחיש. הערב הקבינט המדיני-ביטחוני מתכנס עם התוכניות להמשך. אנחנו כאן עם כל פרשננו וכתבנו ננסה להבין לאן פניה של ישראל ביממות הקרובות. יהיה איתנו בהמשך גם ראש אמ"ן לשעבר, האלוף עמוס ידלין. עוד קודם אנחנו אלייך כתבתנו המדינית גילי כהן ליד הקריה בתל אביב. גילי, מהן הערכות בדרג המדיני בישראל? כן, טלי, ערב טוב. ישראל נמצאת למעשה בהיערכות שיא לתגובת נקם איראנית בעקבות התקיפה המיוחסת לישראל בדמשק, והערכה היא שהיממה הקרובה תהיה משמעותית ומכרעת בנוגע לסוג התגובה מאיראן. זה קורה כאשר יום שישי האחרון של רמדאן קורה גם הוא מחר, ויש היערכות וכוננות ודריכות רבה למעשה בכל המערכים כולם, גם בשורות הצבא אבל גם בממשלה, במשרדי הממשלה שנמצאים בהיערכות חירום. בשעה זו ממש הקבינט המדיני-ביטחוני מכונס בירושלים, כאשר כפי שאמרנו גם צה"ל נמצא בפריסה רחבה, אגב לא רק במערכי ההגנה האווירית שלו, גם במערכי המודיעין וגם גורמים נוספים. שימי לב לדברים שאומר לנו טלי, גורם מדיני. הוא מנסה במידה רבה גם להרגיע אבל גם לומר לציבור מה נמצא על הפרק, והוא אומר כך: אין צפי ממשי להסלמה נרחבת, למלחמה נרחבת מול איראן. אנחנו אבל נערכים לתגובה, זה לא אומר מלחמה רבתי. עם זאת, אנחנו עלולים להיות בסיטואציה שלא קרתה עד כה של ירי ישיר מאדמת איראן, ולכן זה נלקח בחשבון, ולכן אנחנו רואים היערכות מרחיבה בכל הרמות. כאמור, בשעה זו שרי הקבינט בירושלים, במשרד ראש הממשלה בירושלים, צפויים לשמוע גם על ההיערכות בישראל ואולי גם להכריע מה תהיה התגובה אם וכאשר. גילי, תודה רבה. במערכת הביטחון כאמור נערכים למספר תרחישים אפשריים לתגובה האיראנית. איתי בלומנטל, שלום, אנחנו אליך בעניין הזה. אתה מספר שבישראל נערכים גם מחוץ לשטח, מחוץ לשטח ישראל. נכון, טלי, ממש כך. כוננות שיא של ממש במערכת הביטחון ובצה"ל לקראת סוף השבוע, לאחר האיומים שנשקפים מאיראן. במערכת הביטחון נערכים לשורה רחבה מאוד של תרחישים, מניסיונות לפגוע בישראל באמצעות ירי של טילים, כטב"מים ורקטות של מיליציות שיעיות באזור, מלבנון, סוריה, עיראק, תימן, ועד ניסיונות, כמו שגילי אמרה, של איראן לבצע שיגור ישיר של טילים בליסטיים לעבר ישראל, מרחק של יותר מ1,000 קילומטרים. בנוסף, גם נערכים לתרחישים שבהם חוליות של מחבלים ינסו לחדור לשטח ישראל מהגבולות שלנו, גם מסוריה, גם מלבנון וגם מגבול ירדן. והערב, טלי, אנחנו מפרסמים לראשונה שרמת הכוננות בשגרירויות ישראל ברחבי העולם הועלתה לרמה הגבוהה ביותר. בנוסף, מספר שגרירויות ונציגויות בכמה מדינות בעולם פונו לאחר הערכת מצב בשב"כ ובמשרד החוץ. חלק מהנציגים הישראלים בחוץ לארץ הועברו למקומות חלופיים וגם התבקשו שלא להגיע בשלב הזה לאירועים פומביים. תודה רבה, איתי. ודבריו של ראש אמ"ן אהרון חליבה שייתכן והרע עוד לא אחרינו, עקב האיומים מצד איראן, הדברים הללו לא עברו בשתיקה. מיכאל שמש, שלום. אתה מדווח לנו היום על ביקורת מהצד הפוליטי כלפי האמירה הזאת, שאגב נאמרה בשיחה סגורה. היא נאמרה בשיחה סגורה, טלי, אבל היא יצאה על ידי דובר צה"ל למערכות התקשורת, וכך היא גם פורסמה היום. שרים בקבינט מותחים ביקורת חריפה על האמירה הזאת של ראש אמ"ן, ואומרים לנו הערב, האמירה הזאת של ראש אמ"ן היא אמירה חסרת אחריות, היא מייצרת בהלה. הם גם דורשים להעלות את זה הערב לנושא בישיבת הקבינט, הם רוצים הבהרות סביב אמירות, גם האמירה של ראש אמ"ן שמיד נראה אותה, וגם דברים של ראש רחל. ראש אמ"ן אומר היום, אני אמרתי לכם לא פעם ולא פעמיים שלא בטוח שהרע ביותר מאחורינו, ואנחנו לפני ימים מורכבים. והביקורת מגיעה לדברים האלה, ביקורת חריפה. בשורה התחתונה צריך להגיד, ראש אמ"ן לא ממש מנמק ומסביר מדוע הוא אומר את הדברים הללו, וגם אזרחים שיושבים בבית תוהים לעצמם, אם אתה מספר לנו סיפור כל כך מפחיד, איך זה יכול להיות שההנחיות שנמסרות הערב ולאורך כל היממה האחרונה לציבור נשארו אותן הנחיות על ידי פיקוד העורף?
דובר צה"ל ניסה להסביר את הדברים הללו, אני לא חושב שעדיין יתקבל הסבר לפער הגדול הזה שבין ההנחיות שנשארו לבין האמירות הללו שבהחלט מייצרות בהלה. תודה רבה, מיכאל.